הלכה זה דבר הכי חשוב שאדם צריך ללמוד. לדעת איך להתהלך בארמונו של המלך. טוב רבותיי, שאלו אותנו לגבי הטעיה של גוי, האם מותר להטעות גוי, הכוונה, האם מותר לגנוב את דעתו והאם מותר להטעותו. ובכן רבותיי, אסור לגנוב את דעתו של גוי, וכן אסור גם להטעותו, יש בכך חילול השם. אבל אם הגוי טעה מעצמו, כמובן אין חיוב לחזור אליו ולהשיב לו את כספו. מסכת חולין דף צדיק דלת עמוד א', אומרת הגמרא שם, דאמר שמואל, אסור לגנוב דעת הבריות ואפילו דעתו, כן? ואפילו דעתו של עובד כוכבים. עכשיו, במקרה שגוי מחזיר יותר עודף, לא חייב להשיבו. כן? לא חייב להשיבו כדין השבת עבדה לגוי. אלא אם כן יש חשש של חילול השם או שרוצה לקדש עם שמיים, כן? על ידי שהוא מחזיר לו את הממון ועל ידי הזרח. אבל אם הגוי טעה מעצמו, או שהוא... כן, אבל לגנוב דעתו של גוי גם אסור, ואז זה הדרך.